אוקיי, הרגש שלנו, באנגלית קוראים לזה emotion, אנרגיה בתנועה. אנחנו צריכים את הרגש שלנו זז, אוקיי? כמו הרגש, אם לא נטפל בו נכון. ואנחנו בדור נורא בעייתי, כי אנחנו לא מרשים לעצמנו כל כך לבטא רגש. למה? כי זה לא נעים. מה אנחנו עושים שקשה לנו ואנחנו רוצים לפתור את האי-נעימות הזאת? מה אנחנו עושים? הולכים למקרר, או הולכים לטלוויזיה, או עוברים לפייסבוק, או מעשנים. מגיע אליי בחור ואומר לי, אני הגעתי לך, זהו, אני רוצה להפסיק לעשן. אמרתי, נהדר. שמעתי קצת את המקרה ואמרתי לו, תשמע, אתה לא מפסיק לעשן היום. הוא אומר, איך? אצלך? אמרתי, כן. העישון מחזיק לכם את הרגש מדוכא. ברגע שאתה מפסיק את העישון, מה קורה לרגש? כמו הרגש, אתה תאכל את המקרר, תאכל את אשתך ואת הילדים. חייבים לאזן את הרגש לפני, ואז העישון, להפסיק אותו, זה משהו טכני. זה לא סיפור.